הכנה לשינה. הרבש מאמר 44. סתירת זקנים בניין, בניין נערים סתירה. זקנים, אלו שרגילים בעבודת השם. נערים, אלו שבתחילת עבודתם. סתירה נקראת ירידה או נפילה. שקודם הייתה להם איזו עלייה בעבודה, שנחשב זה לבניין, כלומר שהם החשיבו את העליות. אבל הסתירה בזמן שהרגישו איזו נפילה, שזה בא מהסתרת השם, כלומר שהשם מסתיר עצמו מהם, וזה נקרא סתירה. סתירת זקנים, שאומרים שהשם שלח להם את ההסתרה, נמצא שהם כבר נמצאים בבניין, היות שהם מאמינים שהשם מטפל בהם, ומזה הם מקבלים חיות. ועיקר אמונה ניכר בזמן הירידה, כלומר, בזמן שאינו מאיר לאדם, שאז הוא עומד בפני ההתלבטות. או שיאמר, אני לא צריך שום רווח, אלא אני רוצה לעשות נחת רוח למעלה, ולא חשוב לי מה שאני מרגיש, או חס ושלום אחרת.